הרעיון שלנו בעצם היה לקחת את הצופה למסע. ולקחת אותו למסע במקום שהוא מוגדר מראש, במקום שהוא יחסית סגור וקטן, זו בעיה לא פשוטה, במיוחד שאתה רוצה שהחוויות יזוזו איתו. הפתרון שלנו היה בעצם למקם את הצופה על במה מסתובבת, שכל פעם תציב אותו במקום אחר במרחב. פרויקט בראבו פונה לכל מי שאוהב תחום אומנות ויצירה, ובמיוחד ליוצרים שביניהם. למרות שאנחנו מנוסים בפרויקטים כאלה, הפרויקט הזה דווקא דרש מאיתנו ירידה יוצאת דופן לפרטים. הקמה של מרכז חווייתי בראבו בעצם היה השיא של הפרויקט. זה אתגר לא פשוט, זאת חוויה לא סטנדרטית, חוויה לא רגילה. קשה מאוד היה לבחון תכנים. על מי תדבר, את מי תשמיט, את מי תוסיף, לאיזה כיוון ויזואלי תיקח. התחלנו בתהליך מאוד יסודי ועמוק של תחקיר. עבודות שנבחרו, כל אחד מהם פתחה עידן חדש בתפיסה של יצירה. אנחנו היינו צריכים להחזיק את הצופים שהיו מאוד מעורים במה שהם רואים במשך 45 או 50 דקות. מעבר לאתגרי התוכן, עמדנו מול אתגרים טכנולוגיים לא פשוטים שהצבנו בפנינו בשביל להעצים את החוויה. ושוב, כמו בכל פרויקט בעצם, אנחנו נאלצים להמציא את עצמנו מחדש ולחשוף את הקהל ל6 חוויות שונות, אבל בלי לקום מהכיסא. וזה בעצם סוד הקסם. כשאתה נכנס לסוג כזה של פרויקט, אתה יודע שאתה צריך לעבוד עם הספקים הכי טובים שיש בשוק. עיצוב במה באו ותרמו מהניסיון האדיר שלהם, יצרו איתנו את הבמה המסתובבת ואת התפאורה המעניינת. AVS עזרו בכל מה שקשור לאינטגרציה הטכנולוגית, לפתרונות הוויזואליים, ולכל פתרונות האודיו בעצם חברנו לחברה חדשה גרמנית בשם אודיו גרדן, שנכנסה איתנו לפרויקט ראשון בארץ, ובהצלחה רבה פתרה לנו את כל נושא האודיו והסינכרון במרכז לפי אזורים שבהם נמצא הקהל. 24 שעות לפני הפתיחה, קובי ואני מסתובבים, מתחילים כבר להריח את הצבעים, המסכים מתחילים לקבל איזשהו סיגנל, ואתה כבר יכול להרגיש ריח של משהו קורה באוויר. אתה רואה עשרות אנשים עובדים ביחד כמקשה אחת, ליצור יצירה אדירה, ואתה מסתכל מסביב ואתה פשוט מבין שקורה פה משהו גדול. עוד צפייה אחרונה, באמת בכל החוויה הזאת שעוטפת אותך, רק לבדוק שהכל באמת יושב כמו שצריך. כמה שעות לפני הפתיחה אתה מסתכל מסביב ואתה פתאום מבין שבנית מסע שבעוד כמה שניות אנשים הולכים לעבור אותו. תכנותים אחרונים למחשבים, פיין-טיונינג, טיפת תוספות של תאורה כדי שכל אחד ממשתתפי הפרויקט באמת ישאיר את החותם האישי שלו, הקמנו קיר ציור ענקי, וכל אחד שביקר ביקש לכתוב, לצייר או להשאיר איזה משהו. בסופו של הפרויקט נוצר לנו קיר עצום של יותר מ-12 מטר אורכו ו2 מטר גובהו, שהוא בעצם יצירה אחת ענקית שמסכמת את כל החוויות שחוו אנשים בפרויקט הזה. יצירתיות, חדשנות ואופן מיינד. 3 תכונות שמותג מוביל אורנג' הצליח להעביר בפרויקט בראבו. לגרום לאלפי אוהבי אומנות להתרגש, משימה מאוד לא פשוטה. אנחנו הצלחנו. ואני גאה להגיד לכל מי שלקח חלק, בראבו.